חדשות ספורט יום שלישי, 30 באוגוסט. החלוץ האיסלנדי וידר קיאנסון ישחק בקבוצת מכבי תל אביב כחלוץ. הוא עובר לקבוצת מכבי תל אביב מקבוצת מלמו השוודית. בעבר הוא שחק בליגה האיסלנדית, בליגה הנורווגית, בליגת העל בסין וזכה גם שם בגביע הסיני. הוא בעבר שיחק בנבחרת איסלנד בכדורגל, לא נכלל בסגל נבחרת איסלנד ליורו 2016. נאחל לו המון בהצלחה לחלוץ האיסלנדי וידר קיאנסון. כדורגל, הפועל באר שבע צירפה מגן חדש, את המגן ההונגרי מיהי קורות, מיהי קורות, והוא ישחק בקבוצת הפועל באר שבע כבלם. הבלם ההונגרי עובר אליה מקבוצת דרפשן ההונגרית וישחק בקבוצת הפועל באר שבע כבלם. הוא שחקן נבחרת הונגריה. כדורגל, ליביו אנטל עובר ומהפועל תל אביב יושאל לקבוצת פנדורי הרומנית. כדורגל, רשמית פאקו אלקסר עובר מקבוצת ולנסיה לקבוצת ברצלונה. כדורגל, יושב ראש ההתאחדות לכדורגל עופר עיני ומנכ"ל מנהלת הליגות אורן חסון שלחו מכתב לשרת התרבות והספורט מירי רגב ולשר האוצר משה כחלון, בו הם מודיעים שהכדורגל הישראלי מפסיק את פעילותו בכל הרמות למעט נבחרת ישראל בגלל אי חתימת ההסכמים עם הטוטו. נקווה בעזרת השם שהעניינים האלה ייפטרו בעזרת השם. כדורגל, אתמול ננעל המחזור השני בליגת העל. הפועל כפר סבא והפועל אשקלון נפרדו בשוויון 1-1. בדקה 43 תומר סוויסה העלה את הפועל אשקלון ליתרון 1-0, ובדקה 62 אלי אלבס השווה את התוצאות ל-1-1 בסיום 1-1 בין הפועל כפר סבא להפועל אשקלון במחזור השני בליגת העל. כדורגל, ליגות באירופה, ליגה אנגלית, וזאת צמרת הליגה האנגלית בתום המחזור השלישי. במקום הראשון מנצ'סטר סיטי 9 נקודות, במקום השני צ'לסי 9 נקודות, במקום השלישי מנצ'סטר יונייטד 9 נקודות, במקום הרביעי אברטון 7 נקודות. כאמור מנצ'סטר סיטי מובילה את הטבלה עם 9 נקודות, עם מקום ראשון מנצ'סטר סיטי עם 9 נקודות. כדורגל, ליגה איטלקית, וזאת צמרת הליגה האיטלקית בתום שני מחזורים. במקום הראשון גנואה 6 נקודות, במקום השני יובנטוס 6 נקודות, במקום השלישי סמפדוריה 6 נקודות, במקום הרביעי סוסולו 6 נקודות, וזה כל זה אחרי המחזור השני בליגה האיטלקית. כדורגל, ליגה צרפתית, ביום ראשון הדהימה מונקו שניצחה את פריס סן ג'רמן. מונקו ניצחה את פריס סן ג'רמן
ביום ראשון בליגה הצרפתית, 3-1, ניצחה את האלופה פריס סן ג'רמן, ניצחה מונקו, ניצחה את האלופה פריס סן ג'רמן, 3-1. כדורגל, ליגה ספרדית, וזאת צמרת הליגה הספרדית, בתום המחזור השני, מקום ראשון, לס פלמאס, 6 נקודות. במקום השני, ברצלונה, 6 נקודות. במקום השלישי, ריאל מדריד, 6 נקודות. אגב, אתלטיקו מדריד מרוחקת מפסגת הליגה הספרדית, 4 נקודות, כי לאתלטיקו מדריד יש רק 2 נקודות. מרוחקת 4 נקודות מפסגת הליגה הספרדית. כדורגל, ליגה לאומית, הליגה השנייה בישראל. אתמול בליגה השנייה בישראל הביסה מכבי נתניה וניצחה 4-0 את הפועל עכו. מכבי הרצליה ניצחה אתמול בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית 2-1 את הפועל ירושלים. וזאת צמרת טבלת הליגה הלאומית בתום שני מחזורים. במקום הראשון הפועל רמת גן 6 נקודות. במקום השני מכבי הרצליה 4 נקודות. מקום אחרון, מכבי נתניה מינוס 5 נקודות, כי מכבי נתניה התחילה את העונה במינוס 9 נקודות, ולכן היא מקום אחרון, עכשיו היא מינוס 5 נקודות. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.